שחזרתם. חילונים, אומרים עלינו שאנחנו תינוקות שנשבו, קוראים לנו עגלה ריקה, אוכלי שפנים וחזירים, חמורו של משיח, בועלי נידות, יהודים לואו-קוסט, נשמות בסאבלט, סטנדביי למניין, אורלות להשכרה, פייק ג'וז, ואנחנו מבליגים על זה, אנחנו החזקים, הכסף בגדול אצלנו, הידע בגדול אצלנו, אנחנו רוב של 62% מהעם היהודי, אנחנו רוב של 68% מהיהודים בישראל, אז בסדר, הדת לקחה לנו את עודד מנשה, אבל אנחנו... אנחנו מתגברים, אנחנו מתאוששים מזה, אנחנו מספיק חזקים ובטוחים בעצמנו, ואנחנו נמשיך בדרך שלנו, אנחנו לא מוותרים. אפילו כשעודד אמר לא הרמנו ידיים, אז עכשיו, כשהמורשת שלו אצל הדתיים, בטח שאין לנו סיבה להיכנע. ואני רוצה להגיד לכם משהו, לדתיים, בטח לחרדים שצופים בנו, אנחנו לא פחות יהודים מכם. באמת, אין לחילוני עיניים? אין לחילוני ידיים, צורה, חושים, רגשות, ולא כמו הדתי, מאותו הלחם הוא אוכל, חוץ מבפסח. מאותם כלי נשק הוא נפצע. אם החרדי כן משרת בצהל והשכנים שלו לא הרגו אותו בגלל זה, באותן מחלות הוא מתייסר, באותו חורף קר לו ובאותו קיץ חם לו. אוקיי, אולי קצת פחות, כי אנחנו באוגוסט מוותרים לנשים שלנו על הגרביונים והפאה. תדגדגו אותנו, לא נצחק. אם תדקרו אותנו, לא נזוב דם. שאלה רטורית, אל תבדקו את זה עוד פעם. אם תרעילו אותנו, לא נמות. ואם תתעללו בנו, האם לא נתנקם? חוק הגיור שנותן לרבנות מונופול על גיור בישראל אושר היום בוועדת השרים. החלטת הממשלה אתמול להיכנע לדרישת המפלגות החרדיות ולבטל את הקמתה של רחבה חדשה ושוויונית בכותל. מסעים על הצלחת חוק הגיור וביטול מתווה הכותל. המפלגות החרדיות מפנות כעת מבטן לתחבורה הציבורית בשבת. ילדי גן מחופשים לחיילים ובונים את בית המקדש, וילדי בית ספר יסודי שרים שירי מלחמה ונשבעים לעלות להר הבית. נתנקם. כי אנחנו החילונים אמנם חיים קודם כל את חיינו, דואגים כל אחד לאושר ולכיס של עצמו, של המשפחה שלו, לא מתאגדים במפלגות חילוניות. אנחנו אמנם ליברלים שמאמינים שכל אחד יכול להאמין במה שבא לו ולחיות כמו שבא לו, אבל עד שזה פוגע בחיים שלנו. כי מה שקרה השבוע, זה לא שמישהו הזיז את הגבינה שלנו, זה שמישהו לקח את הגבינה מהצ'יזבורגר שלנו, וזרק אותה לפח, ודחף את הידיים שלו לקציצה שלנו, כדי לוודא שאין בה בייקון, והריח את המיונס שלנו לוודא שהוא לא זרע לבטלה, ואז, ואז הפך עלינו את השולחן, שזה לא מסתדר עם המטאפורה, אבל בא לו. אנחנו נתנקם, ואנחנו נלחם על מה ששלנו, ואנחנו ננצח את כל מי שפגע בנו, וגם את כל מי שהיה יכול למנוע את זה, אבל עמד בצד והסתכל. אנחנו כועסים, אנחנו עצבניים, אנחנו רוצים להתנקם, וכל מה שחסר לנו עכשיו זה מנהיג, מישהו שיבוא להציל אותנו. מישהו? ראש הממשלה שרב. שיודעים בדיוק מה המשמעות הנוראה של ההחלטות האלה לגורל היהודי, אבל אותם מעניין רק הכיסאות שלהם. הוא חזר! זה מטוס? לא. זה ציפור? לא. זה יאיר לפיד אף על עצמו, כי כבר שבועות הוא מאבד בסקרים מנדטים לביבי, ובתקשורת מדברים על גיבורי הפריימריז במפלגת עבודה, והנה הוא מצא שבוע עם החלטות כל כך מטורפות של הממשלה נגד יהדות ארצות הברית ונגד החילונים, כדי להתייצב באומץ, בגבורה, ולהגיד את מה שכולם מסכימים עליו. ביבי נכנע לחרדים וזה לא בסדר. וואו, תודה לך קפטן קונצנזוס, האביר התפל, איש הפלקט, גיבור העל היחיד שקיבל את הכוחות שלו מפייפרקאט כשהוא נחתך מדף של ויקיפדיה. דבר אלינו, דוקטור סטריינג', שחשבת להיות דוקטור בלי תעודת בגרות. תגיד לנו את כל מה שאנחנו כבר יודעים ואוהבים לשמוע שוב. אנחנו מגרשים יהודים מהכותל. מה קרה לאחדות ישראל? מה קרה ליהודי לא מגרש יהודי? אנחנו צריכים, מוכרחים, להציל את מדינת ישראל מהפיצול והשסע הזה. יהודי ארצות הברית לא ישלחו את הילדים שלהם למדינה שמעליבה אותם ומבזה אותם. אותו דבר לגבי חוק הגיור שעבר אתמול. אותו פיצול, עוד שיסוע. הם רוצים עוד ועוד מלחמות יהודים ועוד ועוד שנאה ופילוג, וידי לא תהיה במעל הזה. הכותל הוא השריד
האחרון של בית מקדש שחרב כי יהודים רבו עם יהודים. לא למדנו כלום? אני למדתי משהו מחורבן בית המקדש. רעיון מגלומני שנכשל פעמיים, לא צריך לתת לו צ'אנס שלישי. בבחירות 2013 וגם ב-2015, יאיר לפיד רץ בתור מנהיג החילוני. הוא השתמש בסיסמאות כמו שוויון בנטל, ואיפה הכסף? הוא הזהיר מאיום דמוגרפי חרדי, הוא התעקש על סנקציות פליליות נגד חרדים שלא התגייסו לצה"ל. הוא הוציא כל יום הודעות לעיתונות איך הוא מונע כספים מחרדים, וכשהחרדים התלוננו שהוא עובד גם בשבת, הוא אמר... אני מוציא הודעות בשבת מפני שאני אינני שומר שבת, אני לא אומר לך מה לעשות בשבת, ואתה לא תגיד לי מה לעשות בשבת. צודק, אפילו עודד לא אומר מה לעשות בשבת. עד 2015 יאיר לפיד היה חילוני וכמעט הזכיר לנו ימים יפים מפעם. יש לפיד לחילוני, יש לפיד לחילוני. יש. אין. כי יאיר לפיד לקח 19 מנדטים של אנשים שהאמינו בו וניצל אותם כדי להכריח את ביבי להכניס לממשלה. אתם זוכרים? זוכרים את מי? חברי נפתלי בנט, שיותר מפעם אחת הרים את כולנו מהבוץ והכריח אותנו להמשיך. דיברו על הברית בינינו שחוצה את הגבולות הישנים של בין ימין לשמאל. מי שמאל? מה פתאום שמאל? אתה מרכז, יא. ימין מרכז. הברית שלך עם בנט זאת ברית שחוצה את הגבולות בין ימין לקצת פחות ימין. יאיר לפיד לקח 19 מנדטים של אנשים שהאמינו בו וניצל אותם כדי להכניס לממשלה את נפתלי בנט... רגע, בנט. מתי שמעתי עליו השבוע? ילדי גן מחופשים לחיילים ובונים את בית המקדש, וילדי בית ספר יסודי שרים שירי מלחמה ונשבעים לעלות להר הבית. כך נראו בימים האחרונים מסיבות סיום בגנים ובבתי ספר חילוניים ברחבי הארץ. הפקה משותפת של ברית האחים. אחים כנראה לא מאותו אבא. יאיר לפיד החילוני נכשל, הוא פוטר בממשלה אחרי פחות משנתיים. בבחירות 2015 הוא קיבל רק 11 מנדטים, אבל אז גילינו שהוא גיבור על יאיר לפיד החילוני. יש לו גם זהות סודית, יאיר לפיד הדתי. תראו, אפילו יש לו גלימה. מאז הבחירות, יאיר לפיד מחזר אחרי קולות של ישראלים מסורתיים, מזרחים, מי יודע, אולי אפילו דתיים. הוא שולח את אשתו לי לעשות הפרשות חלה, הוא רוקד בכותל. תראו אותו פה, באתר החרדי כיכר השבת, יחד עם הרב דוד אברהם פרסמן, כותב שתי אותיות בפרויקט ספר התורה של ישראל. ויראה אלוהים את אורו. אלוהים רואה את אורו. אז בוא אנחנו נעשה ביחד, אם תוכל לעמוד בצד ימין, ואולי זה... אני רק שמאלי, אני כותב בשמאל. ששש, אתה לא כותב ביד שמאל. כותב ביד מרכז ימין. קשה לזכור את זה. אם אתה רוצה שאנחנו נאמין לזהות הסודית שלך, תשקיע דקה ביום כדי לשנן אותה בעצמך. אני בן אדם מאמין ובן אדם מתפלל, זה פחות... מאמין? אין תלית שלא ראויה להתעטף בה ביום כזה. זה חלק מחיי האמונה. כן, האמונה שכולנו מטומטמים. מה אתה חושב, שאנחנו לא רואים איך אתה מתחנף לחרדים? לפיד לא בורר באמצעים. מתראיין שוב ושוב בכל כלי תקשורת חרדי שמסכים לתת לו במה. ואם אתם לא מכירים אותנו, כמובן זה אשמתנו, לא אשמתכם. כנראה לא עשינו עבודה טובה מספיק כדי שתכירו אותנו. אני מסתכל אחורה ואני אומר לעצמי שכשלתי. האמת טעות שלי. אין לי שום מריבה עם זה שאדם הוא חרדי, עם הלבוש שלו, עם דרך החיים שלו. כן, אלא אם האדם הזה הוא יאיר לפיד. מאז הבחירות יאיר לפיד מתחנף לכלי התקשורת החרדיים, ספציפית לאתרי האינטרנט החרדי. רגע, מתי שמעתי עליהם השבוע? אנשים לא זוכרים. על מתווה הכותל הגיעו להסכמה עם החרדים. החרדים הסכימו לזה. כל מה שקרה זה שאחרי שהם הסכימו לזה וזה עבר בממשלה, איזה אתרי אינטרנט חרדים עשו רעש, פעם אחת בתולדות הממשלה הזאת מישהו הצליח לשבת וממש להביא תוצאה חיובית, אז הם מבטלים אותה כי עשו קצת צעקות באיזה אתר אינטרנט חרדי. רגע, איזה אתר בדיוק? כיכר השבת, בחדרי חרדים, סרוגים, ערוץ 7, חרדים 10, אתה אמור לדעת, אתה התחנפת לכולם? אמרת להם שלפיד החילוני טעה, שהוא נכשל, שזאת אשמתו. עכשיו לפיד הדתי ירד בסקרים, אז לפיד החילוני מתחנף בחזרה לחילונים, ופתאום חוק הגיור וביטול מתווה הכותל זאת אשמת האתרים החרדיים. באמת, אתה יכול לעבוד על חלק מהאנשים כל הזמן, או על כל האנשים חלק מהזמן. אתה לא יכול לעבוד על כולם כל הזמן. זה אברהם לינקן אמר. אם יאיר לפיד החילוני שואל, או יהושע בן נון אמר, אם יאיר לפיד הדתי שואל, או רוזיננטה, אהובתו של דון קישוט, אם יאיר לפיד מהפייסבוק שואל. תקשיבו לי, אנחנו החילונים, ביבי ויתר עלינו, אנחנו צריכים מנהיג, זה נכון.
אולי הוא יבוא מהפריימריז במפלגת העבודה? לא בטוח. מה שכן בטוח, יאיר לפיד הוא לא המנהיג שלנו יותר. שלא יטוס מסביב לעולם ויציל אותנו, שלא יתחפש לגיבור על, כי את הזהויות שלו אנחנו כבר מכירים. נתנו לו צ'אנס בתור יאיר החילוני, ראינו מה הוא שווה כיאיר הדתי, והמסקנה היא שיאיר לפיד, בניגוד לקלארק קנט, היה צריך להמשיך להעמיד פנים שהוא עיתונאי. זהו, סיימנו.